טריי ברוקלי, אני חולה על טריידים. אתה חולה על טריידים? אני מת, היית משחק בפנטזי שהיית ילד? לא, לא משחק. הייתי עושה... היית משחק? כן, חנון על. הייתי משחק, הייתי מרמה גם. איך היית מרמה? אני הייתי... נתנו לי לנהל את הפנטזי, אחי. כאילו עם עוד אנשים? כן. אוקיי. ומי ניהל את הליגת התוכנה? אתה. אני. הבנתי. אז אני... לא יפה, לא יפה. הייתי ילד. זה כמו... אתה... זה... לא יפה. זה בדיוק שווה ערך לזה שאתה היית משחק מונופול עם חברים ואתה היית הבנק. בדיוק. גם אז הייתי מרמה. בדיוק, לא. זה... אני לא חושב שיש מישהו אחד, שפחות ישראלי, שלא רימה אם הוא הבנק, אחי. מה? בדיוק אתה קודם והבנק, אחי. בדיוק. מה זה? אתה רוצה לקנות נכסים? נו. ועוד אתה מאשים את סיימון לבייב. אתה מבין? אחי, זה מוגזם, אחי. מרמה של לגנוב, לגנוב... להרוס לאנשים את החיים, ללקחת כסף מהמונופול. כן. איך קוראים לו? בן סימונס.